שלום, אני דורית דינור, מורה לפלדנקרייס מתל אביב. אנחנו נעשה היום מיני שיעור בשיטת פלדנקרייס, והשיעור יהיה בשכיבה על הבטן. אז תשכבו בבקשה על הבטן, שימו את המצח בבקשה על שתי כפות הידיים. ומפה תשימו לב איך השכיבה שלכם על כל הצד הקדמי. זאת אומרת שאתם מונחים על המזרון, על הבטן, ככה שהפנים לכיוון הרצפה, ותפנו את הראש בבקשה ימינה, כך שלחי שמאל תהיה מונחת על המזרון, ותראו אם זה נוח לכם להפנות את הראש בצורה כזאת, ותפנו את הראש בבקשה שמאלה, כך שהלחי הימנית תהיה על המזרון, ותראו מה עדיף לכם. תעשו את זה עוד פעם כדי לבדוק מעין חקירה של עצמכם, מה יותר נוח לכם. להפנות את הראש ימינה, או להפנות את הראש שמאלה, או לשים את המצח על שתי כפות הידיים. יש אנשים שבשבילם לשכב על הבטן זה דבר טבעי מאוד ונוח להם מאוד. ולעומתם יש אחרים שהשכיבה על הבטן זה ממש לא התנוחה המועדפת שלהם. אז תראו איך זה אצלכם. ותפנו כולכם את הראש ימינה, כך שאוזן שמאל או הלחי השמאלית מונחת על המזרון, ותתחילו בעדינות רבה לגלגל את האגן מצד לצד. כך שפעם אתם נשענים על צד ימין של הבטן, ופעם אתם נשענים על צד שמאל של הבטן. תשימו לב שתוך כדי הגלגול של האגן, לא לעצור את הנשימה, ותבחינו שמעט מעט מתחילות גם הרגליים להשתתף בתנועה של האגן, והירכיים והברכיים מתחילות להתגלגל על המזרון. כשצד שמאל של הבטן שלכם מונח נשען יותר על המזרון, ברך שמאל יכולה קצת להתכופף. כשצד שמאל של הבטן מונח על המזרון, ברך ימין יכולה קצת להתכופף. תעשו את זה בעדינות, תפסיקו לרגע ותפנו את הראש לצד השני. תחזרו לגלגל את האגן ותבדקו עם עצמכם. האם השינוי במיקום של הראש השפיע במשהו על הגלגול של האגן? האם עצם העובדה שהראש פונה שמאלה אומר שקל יותר לגלגל את האגן שמאלה או ימינה? האם קל יותר להישען על צד ימין של הבטן ולכופף את ברך שמאל? או קל יותר ונעים יותר להישען על צד שמאל של הבטן ולכופף את ברך ימין. תפסיקו, בבקשה. שימו את המצח על שתי כפות הידיים, ותנוחו לרגע. המנוחה נועדה לזה שתוכלו לשים לב איך השתנה, מה השתנה אצלכם, האם נעשה יותר נוח לשכב על הבטן, האם השתנה משהו בתחושה שלכם? ותפנו בבקשה את הראש ימינה, שימו את יד ימין ליד הפנים ואת יד שמאל לאורך הגוף, כך שכף היד לכיוון הרגליים. ועכשיו תתחילו להביא, תחפשו דרך איך להביא את כף יד שמאל לכיוון הראש, למעלה, שתהיה מונחת ליד אחורי הראש שלכם. וחזרה. תעשו את זה מספר פעמים ותראו, יש כמה דרכים לעשות את זה. דרך אחת זה באמת להרים את המרפק כמו שאתם עושים, אבל אולי יש עוד דרך שבה מיישרים את היד הצידה ומגלגלים אותה כך שהיא מגיעה ליד אחורי הראש. תשאירו את היד ליד הפנים, ליד הראש, את יד שמאל ליד הראש תשאירו. תסובבו בבקשה את הראש כך שהוא יביט, תביטו אל יד שמאל,
ותיישרו לאורך הגוף את יד ימין. ותעשו את זה עם יד ימין מספר פעמים. תבחינו שבזמן שעושים את התנועה הזאת עם יד ימין, הכתף הימנית והשכמה הימנית, גם הן צריכות לזוז. יש איזושהי תנועה שמרגישים אותה בכתף. ועכשיו, בפעם הבאה שיד ימין תהיה ליד הראש, תסובבו את הראש להסתכל אל היד ותיישרו את יד שמאל. כאשר יד שמאל ליד הראש ויד ימין מתחילה לרדת, תסובבו את הראש לכיוון היד העולה. כך שיד אחת עולה לכיוון הראש והשנייה יורדת בו זמנית. תתחילו להוסיף לתנועה שלכם של הידיים גם את גלגול האגן. זאת אומרת שכאשר מביטים אל יד ימין ויד ימין למעלה, גם ברך ימין מתכופפת. כאשר הראש מסתובב שמאלה, נשענים על צד ימין של הבטן, ברך שמאל כפופה. כך שכל הצד הימני הוא מתכופף ביחד, והמרפק והברך מתכופפים באותו הצד ומתקרבים מצד לצד. תמשיכו לעשות את התנועה הזאת ותשימו לב שגם הגב שלכם משתנה במהלך התנועה הזאת. כל הזמן יש תנועה בעמוד השדרה כולו, מהראש ועד תחתית עמוד השדרה. השיעור שלנו היום עסק בתנועות על הבטן, שהן מזכירות תנועות של שחייה, או תנועות שהן בעצם בדרך לאחד משלבי ההתפתחות האנושית החשובים, שזה זחילה. השלבים האלה, שאנחנו משחזרים אותם בשיטת פלדנקרייס, הם עוזרים לארגן גם את התנועות היותר מורכבות שלנו, למשל את ההליכה. אז תודה רבה לכם.